ערב הסעודית חולשת על שטח עצום בחצי האי ערב. מרבצי הנפט העצומים שלה הם מקור הכוח ומקור האושר שלה. כל מי שהיה בסעודיה אומר לי, בחיים, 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 אל תזדהה כי ישראלי. ישראל, נו, אסלים. אני מיני, ישראלי. מלא חייק, ארכן. כל מי שאני מספר לו שאני טס למדינה הזו, באמת נטרף את דעתו. היא המדינה הכי חשובה לדת האסלאם. לא פחות מהקבר של מוחמד הנביא. אני מלא בחששות, אבל גם מלא בציפייה, ואני בטוח שיהיה מסע מהמם. אנחנו עכשיו יוצאים למעבר גבול ירדן, אנחנו נשאיר את האוטו, ניסע לאמן ורק משם נטוס לסעודיה. אני טס לשם עם דרכון אירופאי כמובן. כל זה כדי שלא ידעו בכלל שאנחנו ישראלים שבאו מפה מהארץ. מה אתה ממליץ לישראלים שרוצים לטוס לסעודיה עם דרכון זר? לראות שהם לא עושים דברים שיסכנו את עצמם. שלא יעשו שטויות. הדיילת בדיוק הקריאה שאנחנו ממש מעל מדינה, אחת הערים הכי קדושות באסלאם. נראה פה כמו וגאס. יס, סעודיה ערביה, התחלנו! מערב הסעודית, תצפית נהדרת על כל העיר ג'דה. מסתבר ש-3,000 שנה לפני הספירה הזו הייתה עיר נמל חשובה בטירוף, כשכל המדינות באירופה רצו להגון פה. תראו איזה יופי, אשכרה מגן דוד על הבניין הזה, מי היה מאמין. בשנת 1938 האמריקאים היו אלה שגילו שיש פה נפט בכל האזור הזה, ואתם מסתכלים עכשיו על הבניין הדיפלומטי הראשון שארצות הברית בנתה בסעודיה. אנחנו נוצאים עכשיו 4 שעות נסיעה לעיר מדינה. לקחנו פה נהג שיקח אותנו את כל הנסיעה הזו ואחרי זה יראה לנו את העיר. הוא ביקש לא להצטלם ברגע ששמע שזה יגיע גם לערוצים ישראלים, אבל הוא נראה אחלה גבר. היחסים עם ישראל מתחממים כבר שנים, אבל מרבית הקשר נשמר בדיסקרטיות. If you say, for example, they recognize that you are from Israel, maybe they will stop selling you. איזה חמודים, ממש ככה בצידי הדרך, מלא משפחות של קופים. אנשים פה מאוד נחמדים, המחירים פה יחסית טובים. יש פה אטרקציות וגם מפתחים מאוד את עולם התיירות. אני מאמין שבעתיד יהיה פה הרבה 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 יותר מה לעשות גם לאנשים שהם לא מוסלמים. סוף סוף הגעתי למדינה, העיר השנייה הכי קדושה בכל האסלאם. ממש פה מאחוריי אתם רואים את הכיפה הירוקה הזאת, זה לא פחות מהקבר של מוחמד הנביא. This is the green dome, famous green dome. Below that green dome, the grave of the prophet Muhammad. אתם יכולים לראות פה את שלושת המקומות הכי קדושים לאסלאם, כמו שאמרנו, מקה, אבן השחורה, הקבר של מוחמד, אנחנו ממש פה ליד, וירושלים, כיפת הסלע. If I know you are Israel, I not can give you this video, because Israel, they refusing give independent Palestine. לאט לאט לאל אולה, עיר השנייה בגודלה של הנבטים ההיסטוריים. למעשה מהעיר הזאת הם היו נולדים לפטרה, עיר הבירה שלהם, וחזרה לכאן כמובן. יש פה במקום הזה בערך 100-200 קברים. Must have belonged to very important Nabatean individual or family. Why? Because if you want to do like this, you have to pay a lot of money to reside in the mountain. הנה אנחנו מגיעים אליו. מה תקעו פה את הטרקטורים האלה?
אשכרה מבנה המראות המפורסם ביותר בעולם. אתם רואים את הדבר המטורף הזה מאחוריי באמצע המדבר, יוצר אשליה אופטית. למעשה בפנים יש שם אולם כנסים, אירועים, מקהלות. בוקר טוב. העברתי את הלילה שלי באמצע המדבר, מתחם גלמפינג. תראו את המצוקים היפהפיים האלה. הדרך הזו מובילה לבית קפה מאוד מיוחד באמצע המדבר של הרב הסבא. אתם רואים מלא פינות ישיבה ככה על החול, ויש פה את בית קפה מסעדה הזו שאתם יכולים להזמין. אנחנו הולכים לשתות לראשונה משקה מקומי שנקרא קארק. לחיים. וואו, טוב, זה סמיך בטירוף, לא ציפיתי לזה, יש בזה הרבה מאוד תבלינים. זה ממש כמו צ'אי מסאלה. קצת חריף. יש המאמינים שלא רחוק היום שבו יחתם הסכם שלום או נורמליזציה בין ישראל לסעודיה. טיול שונה לגמרי ממה שחשבתי שהוא יהיה בהתחלה. וגיליתי אנשים מופלאים שרק רוצים לשבת, ליהנות, לחיות את החיים.